לילה דרמטי של פעילות חשובה מאוד של מדינת ישראל וארצות הברית להשמדת מתקני הגרעין באיראן. באתי לכאן עם ראש העיר לחולון, לאתר הנפילה, כדי לומר שני דברים. אחד, לתושבי חולון, אתם תצאו מחוזקים מהאירוע הזה. אנחנו ביחד נעטוף אתכם, גם בתקופת הביניים. בסופו של דבר כאן ייבנו בניינים גדולים, יותר חזקים. חולון תצא מחוזקת, העיר תצא מחוזקת והמדינה תצא מחוזקת. כן, האירוע הזה, אירוע גדול יש לומר, נחלק לשניים. אירוע הנפילה והפינוי, שזה אירוע של העירייה, אירוע אזרחי, ועכשיו מתחיל האירוע השני. אנחנו, עיריית חולון, גילינו יעילות. בתוך שעה, תושבינו המפונים היו כבר על אוטובוס למלון בירושלים. עכשיו נדרשת ההתערבות של השר משרד האוצר, כי כל האירוע השני הוא אירוע של התחשבנות מול מס רכוש. השר הבטיח לי, כפי ששמעתם, שתהיה פה התערבות ומס רכוש ייכנסו לעובי הקורה ויגיעו למלונות שלנו גם בירושלים וגם במקומות אחרים. הסתכלו כל אויבינו, הבניינים האלה מאחורה שניסיתם להרוס, הם ייבנו מחדש כמו עם ישראל, תמיד מקבל מכה וצומח חזק יותר.